אוקיי, שלום צופים יקרים. היום אני אלמד אתכם לעשות עיצוב ממש פשוט בפוטושופ לאתר שלכם. בסדר, אז דבר ראשון ניכנס לגוגל. ועכשיו נחפש סתם תמונות. סבבה? ניכנס לתמונות ונחפש תמונה שאתם רוצים. אני בעצם סתם מחפש דברים חמודים, כי זה הרגל, אל תשאלו למה. אז עכשיו סתם נחפש תמונה חמודה, כמו אני לא יודעת. אני אקח את זה, שגם עשיתי לכם את זה לסרטון הקודם, שבעצם זה הייתה סוג של מין מצגת תמונות קטנה. אז הנה, וזה משהו חמוד. אז נעשה העתק תמונה, אתם רואים, כתוב פה העתק תמונה, וניכנס לפוטושופ, שאתם רואים שהוא כבר דלוק אצלי. למתחיל, ללחוץ על פייל, שזה בעצם פה ליד הסמל של פוטושופ, וללחוץ על ניו. אני בינתיים אבחר, סתם לא יודעת, 800 על 800. ביטול. נעשה את זה עוד הפעם, כי בסוף זה יוצא פה בדיוק גודל התמונה. אז אתם רואים גודל התמונה, הנה, יש לנו פה את התמונה. אז עכשיו, צריך לבחור פונט. פונט, אני גם מביא את הקישור של האתר שלרוב אני משתמשת בו לפונטים, אני אביא לכם את הקישור. נכנסים עוד הפעם לגוגל, ומחפשים פונטים בעברית. עכשיו, יש פה עיצובים, פונטים עברית. וזה אתר שלרוב אני משתמשת בו, אין לי מושג למה, זה פשוט אתר שאני תמיד מגיעה אליו הכי מהר. אני הכי הרבה משתמשת בבומב, אז פשוט לוחצים פה, אני סתם מדגים לכם את זה על פונט אחר. סבבה, אז נחפש משהו אחר. זה שבאמת זה, שיהיה. זה מה שיצא לנו, ההורדה הזאת. נלחץ על זה, ונלחץ על מה שאתם רואים פה, אין לי כוח לקרוא את זה. מחכים, וזהו, הורדנו את הפונט. עכשיו נכנסים לפוטושופ, ועושים ככה. מה שאתם רוצים, סבבה? ועכשיו עושים גודל. נראה לי אני אבחר את זה 72, לא יותר גדול, אני אבחר את זה איזשהו 250, נראה לי זה טוב? כן, זה טוב. עכשיו בוחרים צבע, אני הולכת על תכלת, אני מטורפת על תכלת. וכותבים את מה שיש לכם לכתוב. נראה לי אני קצת אקטין את זה כי הפונט גם משנה גודל. לפעמים הפונט שאני משתמשת בו כן משנה גודל. זה 200, נגיד 200. סבבה. הנה, נכתוב. קינג בינג. לא יודעת, שם אני. ואתם רואים שזה זה נכתוב, לא יודעת, זה 170. רגע. לא 270, אימא'לה, 170, אפילו פחות, 160, פחות, 150, פחות, 140, מושלם. אז יש לנו את זה, שזה בעצם ב-140, ואנחנו שמים את זה פשוט איפה שאנחנו רוצים. זה למתחילים, ליותר טובים בפוטושופ, יש מדריך הרבה יותר מסובך וקשה. אז יש לנו את זה, כתוב קינגבי, וזה, העיצוב מוכן. אבל כדי שזה יראה עיצוב מושקע ומעוצב, אז אנחנו פשוט שומרים את זה, רגע, לא סיימנו. אנחנו save as, אתם רואים save as, ובוחרים את התיקייה, אני תמיד בוחרת בתיקייה, שזה בעצם גם הדיסק און קי שלי. זה פרטי, אל תשאלו למה. נקרא לזה דוגמה. ונבחר JPEG, הנה אתם רואים JPEG. לוחצים על זה, והנה, גם מופיעים פה כל הדברים שאני עשיתי, שקוראים לקינגבינג. אוקיי, אז יש לנו את זה, no. ועכשיו, מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם נכנסים לאתר שקוראים לו פיזה. סבבה? קוראים לאתר הזה פיזה. אפשר לעצב בו כל מיני דברים, אבל זה לא אתר כזה מושקע כמו פוטושופ.
פשוט לוחצים על מה שבחרנו, אתם רואים זה, ואנחנו בוחרים כזה דבר שלרוב אני בוחרת את זה, ולוחצים על דאונלוד, וזה מה שמופיע לנו, אנחנו לוחצים על דאונלוד, ופשוט כותבים דוגמה 2. עכשיו, כדי לשים את זה באתר שלכם, אנחנו מכניסים לאתר שקוראים לו אימג'ר, או איך שלא קוראים לזה, ולוחצים על קומפיוטר, ועוד הפעם בוחרים את הדוגמה 2 שלנו, ולוחצים על סטארט אפלוד. ורגע, הנה, יש לנו את התמונה באינטרנט, שאנחנו יכולים לעשות העתק כתובת אתר של תמונה, כדי לשים אותה באתר שלנו. הבנתם? סבבה, נתראה בסרטון הבא.